היי, אני אופרי. אני ויקה. אלכס. ליה. שני. וברוכים הבאים לקליניקה שלנו. בליליקה אנחנו משלבות קוסמטיקה פעילה, אינדיגור סיני ופורמולות טבעיות. אנחנו לא מטפלות באור רק בצורה חיצונית, אנחנו בעצם מסתכלות גם על הגוף ועל הנפש של המטופלת. אנחנו רוצות לאזן את כל המערכות. השילוב הוא הקסם של המקום. אנחנו מתאימות את הטיפול בצורה אישית. האפקטיביות. מגיעות אלינו מטופלות שלא הצליחו לטפל באור שלהן בשום מקום אחר. הדיוק. כבר מהטיפול הראשון אני יכולה לראות את השינוי. המקצועיות. התכשירים, ברור שהתכשירים. המכשור המעולה. עם הטיפולים אנחנו ממש מחזירות את המטופלת אחורה בשנים. והכל באווירה ביתית, נעימה ומחבקת.